שלום כולם, ברוכים הבאים, תודה לכל מי שהצטרף כבר עכשיו. אני נדב מהבית הפתוח, וברוכים הבאים למפגש השלישי שלנו בסדרת ההרצאות מועדון הספר הגאה על שם דוד ארליך. היום פה יש לנו דוקטור אפרים פודוקסיק מהאוניברסיטה העברית, ואנחנו ממש עוד רגע נצלול לתוך הנושא של דוסטויבסקי והומו אירוטיקה. אני כן אגיד, שנייה לפני שאנחנו נגיע להרצאה המרתקת שאפריים מכין לנו פה, שמי שמעוניין, יש לאפריים גם הרצאות ביוטיוב על הרומן שדים של דוסטויבסקי, שמאוד מומלץ, ואנחנו נפרסם קישור גם להם בתגובה ללייב. אז עכשיו אני אעביר את השרביט לאפריים, ובבקשה, אני רק אגיד, סליחה, דבר אחרון, בתגובה הראשונה בלייב, אנחנו נשים את הקישור לזום, אתם מוזמנים להצטרף אלינו גם פה, וכשיהיה זמן לשאול שאלות, ממש פנים מול פנים, או לכתוב אותם בתגובות בפייסבוק. בבקשה, אפרים. תודה רבה, נדב, וזה כבוד גדול עבורי להיות מוזמן לאירוע הזה של מועדון הספר הגאה על שם דוד ארליך. בשבילי, קפה אתמול ששום זה פרק חשוב בחיי, וכסטודנט עוד בשנות ה-90, פקדתי את הקפה הזה לעתים קרובות, ובפעם האחרונה, זה היה פברואר השנה, ערב על דוד פוגל, וראיתי אז עוד דוד ארליך, ופטירתו בתרמת זאת אבידה גדולה לחיי הספר ותרבות בירושלים, יהיה זכרו ברוך. אז היום אני אדבר על נושא המאוד מפתיע הזה של דוסטויבסקי והומואירוטיקה, שדוסטויבסקי בדרך כלל לא חושבים עליו בהקשר הזה. ואני אבנה את ההרצאה שלי בדרך הבאה. אני אתחיל מקטע מסוים מהרומן האחרון של דוסטויבסקי, האחים קרמזוב, שלדעתי הוא יש שם, יש אצלו משמעות הומואירוטית מאוד ברורה. אני אנסה, קודם כל, מתוך הטקסט של אותה אפיזודה עצמה, להראות מדוע אני חושב שיש לאותו קטע משמעות הומואירוטית. לאחר מכן, אני אצלול קצת אחורה בזמן, ואני אנסה להראות בעצם ולבדוק האם קיימים נושאים הומואירוטיים ביצירותיו של דוסטויבסקי באופן כללי. וכאשר אני אראה את זה, זה עוד יותר יחזק את הפרשנות שלי של הטקסט הזה של של האחים קרמזוב, ובסוף אני גם אנסה להסביר בעצם איך אני מבין ומה המשמעות הכללית, ההגותית, של אותו קטע בתוך הרומן. אז אני מתחיל. אני עושה רק share screen. אוקיי, אז האחים קרמזוב זה הרומן האחרון מתוך החומש המפורסם של דוסטויבסקי, שזה הפשע והעונש, ואני מעדיף את התרגום המדויק הזה, למרות האוטוריטה של יוסף חיים ברנר, אחר כך ידיעות, אחר כך שדים, אחר כך מתבגר, והרומן האחרון, כאמור, היצירה האחרונה הגדולה של דוסטויבסקי, האחים קרמזוב. והפרק שאני רוצה להתמקד בו, זה פרק שנקרא בתרגום נערים, התרגום יותר מדויק יהיה בנים, וזה פרק שהוא בעצם סיפור בתוך סיפור גדול, מעין נובלה בתוך הרומן. ואני ממליץ את הסיפור הזה במיוחד לאלה כמוני שלא ממש חסידים גדולים של דוסטויבסקי וחושבים שאצלו כסופר יש מגרעות אומנותיות גדולות מאוד. למשל, אני די נרתע מהחפירה האובססיבית מדי בפסיכולוגיה האנושית ובצדדים האפילים שלה, ובאופן מפתיע מה שאנחנו מקבלים בסיפור הזה, אנחנו מקבלים סיפור יפה, עדין, שווה לב, שראוי בנפרד להיכנס לכל סוג של קאנון של ספרות ילדים.
במקום, פתאום במקום דוסטויבסקי האפל, דוסטויבסקי שככה מועך את הצדדים הפחות יפים של נפש האנושית, אנחנו מקבלים דוסטויבסקי שפשוט מדבר מאיזשהו טוב לב פנימי. ואני חושב שאחת הסיבות לכך שדווקא בסיפור הזה אנחנו רואים את אותו דוסטויבסקי, שאנחנו לא תמיד רואים אותו במקומות האחרים, זה שכאשר הוא מדבר על ילדים, הוא משחרר את עצמו מהתסבוכים של עצמו, והתסבוכים של הנפש האנושית. מכיוון שדווקא בילדים הוא רואה מעין אידיאל של תמימות, של כנות, של שלמות אנושית, שעדיין לא נוצר אותו פער, אותה טרגדיה של החיים הבוגרים, שבשביל דוסטויבסקי הסממן העיקרי לאותה טרגדיה זה כפילות של הנפש האנושית, הפיצול בתוך הנפש האנושית. הנושא של הכפילות הוא נושא שעובר כחוט מקשר לאור כל יצירותיו של דוסטויבסקי, ובוודאי בכל הרומנים המאוחרים שלו. כפי שאחד מהגיבורים שלו, הנסיך מישקין, אומר ברומן אידיאות, אומר, היום לכל אחד מאיתנו יש שני רעיונות, אפילו שלושה לפעמים. זה פעם בעידן של תמימות, בעידן תמים יותר, היה רק רעיון אחד. עכשיו יש לכל אחד מאיתנו לפחות שני רעיונות, ושני רעיונות מתנגשים. אותה בעיה של הפיצול של הנפש האנושית. ועבור דוסטויבסקי, אחד השיאים או אחד התסמינים של אותו פיצול, זה כל מה שקשור למיניות של החיים הבוגרים, ומיניות אצלו כמובן קשורה בצורה הדוקה ובצורה חזקה עם תחושות של חטא ואשמה. במפרעתו של דוסטויבסקי, הילדים בכלל נדרים את הצד הזה של של הקיום האנושי. במובן הזה דוסטויבסקי עדיין חי בעולם הפרפרוידיאני, קדם פרוידיאני, ובדומה למשל לפוריה שיצא לדבר עליו בהזדמנות אחרת, הוא לא תופס את הילדים כיצורים שיש בהם מיניות, ומיניות מחתו זה מה שמסמן, מתחיל לסמן את האדם מתחילת ההתבגרות שלו, אבל גם אז גלישה לעולם של החטא. ולכן כאשר דוסטויבסקי מנסה לתאר את הדמויות החיוביות, דמויות שיש בהן מעין ניחוח של קדושה, הם בדרך כלל האנשים האלה מתחברים מאוד לעולם הילדים, ויוצרים סביבם סוג של חבורה של ילדים, וזה מה שקורה לגיבור החיובי של אותו רומן, שהוא האח הצעיר בשם אלכסיי, אלושה זה כינוי חיבה, אלושה קרמזוב, שמטבע הדברים הוא מתחבר לחבורת הילדים ברומן. לא בהכרח כי הילדים האלה תמיד עושים דברים טובים, לפעמים הם גם עושים דברים די מרושעים, אבל כל זה בהקשר של תמימות, כנות של הטבע שלהם, טבע אנושי שעדיין לא הגיע לכדי פיצול וחטא. וזה בעצם המסגרת הכללית של הפרק נערים. מה יש לנו בפרק הזה? בפרק הזה יש לנו ילד בשם איליה, איליושה סניגירוב, שנהיה חולה, גובה בעצם ממחלת השחפת. לפני זה, עוד לפני הפרק הזה, אנחנו פוגשים את אותו ילד שהוא שונא. הוא שונא את אלושה, למה? כי אחיו של אלכסיי, דמיטרי, אח הבכור, העליב, השפיל פומבית את אביו של אליושה, ואליושה רוצה לנקום את אלבון הזה על זה שהוא מתנכל באלכסיי קרמזוב, הוא זורק עליו אבנים וכו' וכו'. ואז הוא כאילו מסוכסך, הוא רואה באלושה קרמזוב את האויב שלו, והוא גם מסוכסך עם הילדים האחרים בבית ספר שמתנכלים לו.
ומה שקורה בפרק הזה, שכתוצאה על רקע המחלה הזאת של, של אליושה, ובעזרת אלכסיי קרמזוב, הם בעצם עושים שלום, אליושה עם הילדים האחרים, וגם עם אלכסיי קרמזוב, הוא דואג להביא את הילדים האלה לביתו, ואז בעצם אחרי שאליושה נפטר ממחלת השחפת, אז הם כבר איזושהי חבורה מלוכדת, ואחרי שהם קוברים את הילד, אלכסיי גם נואם נאום ליד האבן, ובא הוא קורא לאותם, לאותם ילדים לזכור במשך כל חייהם את הצד הטוב שלהם, את האהבה, איך הם אהבו את אליושה, אליושה אהב אותם, ושהזיכרון הזה יעזור להם לא להפוך ממש לאנשים רעים. בקשר זה צריך לומר שבמיוחד בשנים האחרונות של דוסטויבסקי, חשב הרבה על איזושהי סוג של אוטופיה עתידית, אוטופיה חברתית, אידיאל חברתי כנגד הרוע הקיים, ומבחינתו פנייה לעולם הילדים, עולם שעדיין לא הזדהם ברוע האנושי, אולי זה נותן איזושהי, לפחות כסמל, איזושהי תקווה לעולם העתידי. כאן יש לנו סוג של הצצה מעבר לפרגוד, ראייה של האוטופיה החברתית, מבחינת דוסטויבסקי זו הייתה אמורה להיות אוטופיה נוצרית סוציאליסטית. עכשיו, המוטיב הזה של האיש הטוב, אלכסיי קרמזוב, וחבורת הילדים שהוא מביא אותה לכיוון הטוב, זה לא מוטיב החדש, ובעצם זה חזרה לסיפור שכבר קיים ברומן אידיאות. ששם הנסיך מישקין, הגיבור הטוב, הוא נזכר במה שקרה לו כשהוא היה בשוויץ, ושם הוא גם התחבר לחבורה של ילדים שבהתחלה שנאו אותו, אבל הוא לימד אותם את המידה הטובה של הרחמים ושל של אהבה, ובסופו של דבר הוא העביר אותם לצידו. אבל, ודרך אגב, בכל החומש הזה של דוסטויבסקי, אנחנו רואים מוטיבים נעים ומטיילים מרומן אחד לרומן אחר, ולכן אי אפשר למנע מזה שכשאנחנו מדברים על האחים קרמזוב, גם להזכיר מדי פעם את הרומנים האחרים. ובאחים הקרמזוב, אותו סיפור של מישקין וילדים, ששם זה היה רק זיכרון קצר, פתאום הופך לסיפור שלם, מורכב, נובלה שלמה. אבל, בניגוד למה שקורה בידיעות, יש כאן משהו בסיפור הספציפי באחים קרמזוב, יש שם מורכבות נוספת. כי במקום שיש לנו כאן מצד אחד הגיבור הטוב, מצד שני חבורה של ילדים, יש לנו עכשיו אישיות נוספת, מין דמות מתווכת בין אלכסיי לחבורה של הילדים. וזה נער שקוראים לה קוליה, ניקולאי, קוליה קרסוטקין. דרך אגב, גם בידיעות קיים גם נער קוליה, שהוא ידיד טוב של מישקין, אבל שם הוא שייך לחלוטין לעלילה אחרת. כאן הוא נכנס לתוך, למרכז של הסיפור של אותו פרק. וזה קצת מסבך את העניין, כי קוליה זה טיפוס מורכב, בעצם הוא הרבה יותר מבוגר משאר הילדים בחבורה, כבר נער, ואותו אליושה שגובה ממחלה, הוא היה פעם ידיד טוב שלו, והוא ראה בכל את החבר הבוגר שלו, ואיכשהו הם מסתכסכים במהלך הסיפור הזה, ואליושה חולם על זה שקולה יבוא לבקר אצלו, והוא חולם לשקם את הידידות הזאת, ובינתיים קולה עושה איזושהי שטות, אליושה פעם פגע בכלב מסוים, ככלב שוטט, ומאוד סובל מזה, מהרוע הזה שהוא עשה לכלב, בינתיים קולה מוצא את הכלב הזה, ומאלף אותו, לוקח לו חודשיים לאלף את הכלב, אז במקום שהוא הולך לאליושה ויגיד, יש לכלב הזה, אז הוא מחכה חודשיים, כי יש לו יותר מדי אהבה עצמית לבחור הזה, והוא רוצה ככה לבוא במלוא תפארתו לביתו, הוא לא מבין שאותו ילד הולך
למות. בסופו של דבר הוא מביא את הילד, את הכלב הזה לילד, וילד מאוד שמח, וכל מבין שהוא עושה משהו לא בסדר, שהוא היקה כל כך הרבה זמן. אוקיי, אז אני רוצה קצת עכשיו לעמוד על מי זה בעצם הבחור הזה, כל הקרסוטקין. עכשיו, קרסוטקין, שם משפחה הזה, בא מהמילה קרסוטה ברוסית, שפירושו יופי. זאת אומרת, מתרגם אחר היה יכול לתרגם את זה ככל היופיופיו. ודרך אגב, כמעט אין שמות מקריים אצל דוסטויבסקי. לכל שם יש משמעות, הוא לא נותן סתם שמות לגיבורים שלו. אז מי הוא הנער הזה? הוא בן 14, הוא בחור מאוד מוכשר, הוא קרא הרבה, הרבה יותר מבדרך כלל מה הילדים בגילו קוראים. הוא בן אדם מאוד פופולרי, כולם חושבים עליו שהוא הראשון בכיתה ומאוד מאוד חכם ומחפשים את חברתו. הוא מאוד אמיץ, אמיץ עד להפתקנות. הוא גדל בבית אמו שהתאלמנה ושמאוד אוהבת אותו ומאוד דאגה לחינוכו. יש לו סוג של ביטחון עצמי נערי, והוא מאוד אוהב להטריל אנשים. כן, היום נניח יש טוויטר, אז אפשר להטריל אנשים בטוויטר, פעם טוויטר לא היה, אז הוא יוצא לשוק, ויש שם קטעים מאוד משעשעים, איך הוא מטריל שם כל מיני דמויות, אנשים לא משכילים או עיקרים בשוק. אבל מצד שני זה מלווה גם בהרבה מאוד חוסר ביטחון נערי, במיוחד כאשר הוא רוצה להיות מורח על ידי מישהו בוגר ממנו, שזה אלושה קרמזוב. עוד מה שאנחנו מיד רואים אצל כל הזה, שהוא מאוד מאוד כנער מתבגר, מאוד מאוד מוטרד מהמראה שלו. קודם כל הוא כל הזמן חושב האם הוא כבר גדל, הוא עם הגובה שלו מספיק, עם הפנים שלו יפות, הוא חושב שהפנים שלו מכוערות, מה שכמובן לא נכון. מעניין שממש לפני השיחה הראשונה בין קולה לאלושה, דווקא פתאום הדגש על המראה החיצוני גם עובר לתיאור של אלושה. אלושה קרמזוב בכלל הוא מתחיל כחניך במנזר, ובכלל לאורך כל הרומן אנחנו לא כל כך קוראים על המראה החיצוני שלו. פתאום, ממש לפני שאלושה יוצא לדבר עם קולה, פתאום דוסטויבסקי כותב, הוא עכשיו החליף, הוא כבר יצא מהמנזר, הוא כבר לא במנזר, הוא החליף את הגלימה שלו בחליפה נחמדה, והוא עכשיו ממש נראה כצעיר יפה יפה. אז בתוך אותו פרק יש שתי שיחות בין אלושה לקולה, והשיחה החשובה לענייננו היא השיחה השנייה והארוכה מתוך השתיים. בתחילת השיחה הזאת קולה מנסה להרשים את אלושה מבחינה אינטלקטואלית, כמה הוא קרא, הוא זורק כל מיני שמות, וולטר, הוא קרא את קנדיד, הוא מצטט, מביא המון רעיונות, מצטט מכתבי עת שהוא קרא, הוא בדרך כלל קורא כתבי עת דמוקרטיים רדיקליים, ויש לו דעות כאלה דמוקרטיות רדיקליות, דעות סטנדרטיות לאינטליגנציה ליברלית של זמנו. למשל הוא אומר, לא צריך לדעת שפות קלאסיות, לטינית, צריך לעשות רק את הדברים המועילים. אלושה אומר, שמע, אתה לא מדבר מהקול שלך, איפה קראת את כל השטויות האלה? כן, אז הם מדברים על פושקין, ובכלל פושקין, אני עוד דבר על זה, נכנס כנושא שיחה כמעט לכל הכתבים של דוסטויבסקי. אז יש לכל הכזאת ביקורת קצת פרוגרסיבית על פושקין, ברד בסופו של דבר הוא לא קרא את פושקין, קרא את הביקורת עליו של בילינסקי, וכך, אבל במהלך השיחה אלושה איכשהו מצליח להגיד, תשמע, אתה כאילו, עזוב, זה לא מה שאתה באמת, עדיין זה לא, אלה הן לא דעות שלך, ובאיזשהו שלב קולה מאבד ביטחון עצמי, וברגע זה קורה משהו, ופתאום שיחה זולגת לביטוי של רגשות של קולה כלפי אלושה, ואני רוצה להתמקד בקטע הספציפי הזה. אני אקריא אותו, ואני אסביר בעצם איך אני מפרש את זה, ואני חושב
להקדים, אני אגיד שאני פשוט חושב שכאן מדובר בווידוי סטנדרטי של נער שחווה התאהבות ראשונה בחיים. אז אני מקריא את הסיפור. אז כל אומר ככה, נדר, לא טעיתי בך, אתה יודע לנחם, או כמה נחשפתי לך, קרמזוב. כמה זמן אני כבר משתוקק לפגוש אותך. האם ייתכן שגם אתה חשבת עליי? קודם אמרת שגם אתה חשבת עליי, נכון? כן, שמעתי עליך, וחשבת עליך גם אני. ואם האהבה העצמית היא שעניין אותך, ולו במקצת, לשאול על כך עכשיו, לא נורא. אתה יודע, קרמזוב, כל השיחה הזאת בינינו דומה לוידוי אהבה. אמר קול במין קול חלוש, נחלם. זה לא מגוחך? לא מגוחך? בכלל לא מגוחך, וגם אם מגוחך אין דבר, כי בעצם זה טוב. חיוכו של אלוש היה מלא אור. שמנה, קרמזוב, עליך להודות שגם אתה מתבייש קצת מפניי כרגע. רואים לך את זה בעיניים? הצטחק קול במין מבט ארמומי, אגם מתוך איזה סוג של אושר. מה יש כאן? להתבייש. ולמה הסמקת? אבל זה אתה שגרמת לי להסמיק, צחק אלושה ואכן הסמיק כולו. נו כן, אני מתבייש קצת, אלוהים יודע למה, כי לי אין מושג למה, מלמל ואפילו כמעט נתקב מבוכה. או כמה אני אוהב ומוקיר אותך ברגע הזה, דווקא משום שגם אתה איכשהו מתבייש מפניי. משום שגם אתה בעצם כמוני. מה זה כאן, מה כאן אומר בעצם כמוני? כאילו זה מתוך ההקשר הזה יש לדעתי משמעות אחת, שאתה, יש לך גם רגשות סוג כזה של אהבה, קרה כל בהתפעלות עצומה. לחייו להטו עיניו הבריקו. ופתאום משפט מאוד מוזר, לא מוזר בעצם, שלא לא, אבל תחשבו, שמענה קולה, אתה תדע בין השאר גם הרבה מללות בחייך. אמר פתאום הלושה משום מה זה פתוח טקסט. אז לדעתי הפרשנות היחידה ודי סבירה שבעצם, אני לא שאומר שבעצם, כאילו אני מבין את הרגשות שלך והרגשות שלך אתה אוהב גברים, וזה משהו שיביא לך אומללות בחיים, כן? ברור, ברור, איך זה שאתה יודע הכל מראש, אישר מיד קולה. אבל בסך הכל, בכל זאת, תברך את החיים, כן? זה, אוקיי, אתה תדע. תדע הרבה אומללות בחיים, אבל אין לך בעצם מה להתבייש כאן, וצריך אפילו מהמצבים כאלה לאהוב את מי שלך, ולאהוב את הרגשות שלך, והעולם שאתה נכנס אליו מהצד הזה. עכשיו, בנוסף לפרק הזה, דרך אגב, עוד לפני זה אנחנו די קוראים ברומן בצורה מפורשת ש... אלושה לא ממש חווה משיכה לנשים, כן? זה נאמר מפורש במקום אחר ברומן. אז אני חושב, שוב, שכאן אנחנו מדברים על סיפור של טינג'ר שפתאום מתוודה לראשונה לבן אדם שיותר מבוגר ממנו, אבל לא בהרבה, לא שאז הוא בן 20, ברגשות שלו. ומה שמדהים כאן בסיפור הזה, זה הריאליזם הפסיכולוגי של הסיטואציה של דוסטויבסקי מתאר. זאת אומרת, אנחנו יכולים די בקלות להתחבר לסיטואציה כזאת כסיטואציה ריאליסטית. אין כאן הגזמות גרוטסקיות, טיפוסיות לדוסטויבסקי, כאשר הגיבורים שלו מנהלים שיחות. האמת היא שזה עבור דוסטויבסקי זה די מאופק. מה שקורה כאן, אבל גם ריאליסטי. וצריך להבין דבר אחד על דוסטויבסקי. דוסטויבסקי הוא לא ממש סופר של ריאליזם פסיכולוגי כזה. אומרים שהגאון הספרותי הוא זה שיכול להיכנס מבפנים לכל סוג של גיבור, ולתת לנו להרגיש כאילו מרגיש את אותו גיבור מבפנים. כאשר אנחנו קוראים את אנה קרנינה, את לב טולסטוי, והוא מתאר את הרגשות הפנימיים של אנה קרנינה, אנחנו באמת מאמינים שכן, הוא מתאר במדויק את העולם הפנימי שלה, למרות שהוא בעצמו בוודאי לא ירגיש בחיים כמו אנה קרנינה. אצל דוסטויבסקי זה לא כך. זאת אומרת, אחת המגרעות שלו זה כמעט אצל כל הגיבורים, ברגע שמתחילים לדבר, אנחנו שומעים בעיקר את דוסטויבסקי. דוסטויבסקי היה גאוני בתיאור של הרגשות הפסיכולוגיים של עצמו, והוא חפר עמוק אל תוך עצמו.
אבל אותו ריאליזם פסיכולוגי שמאפיין נניח את טולסטוי, אצל דוסטויבסקי לא כל כך קיים. וזה מוביל אותי לחשוב שכאשר דוסטויבסקי תיאר ככה את הסיטואציה הזאת ואת הדו-שיח הזה, הוא היה באיזשהו מובן היה צריך להרגיש את, אותו, את הסיטואציה הזאת מבפנים, להכיר את הסיטואציה הזאת מבפנים, להרגיש את העולם עולם הפנימי של של נער הומוסקסואל. יש בספרות, אני מכיר לפחות טקסט אחר שבו יש סוג, גם סוג של תיאור מאוד פסיכולוגי של הרגשות פנימיים של נער הומוסקסואלי מתבגר, זה ממש בהתחלה של סיפור מתומאס מן שנקרא טוניו קרוגר, אם מי שמתעניין יכול להציץ. אבל לגבי תומאס מן אנחנו דווקא יודעים בוודאות שהוא כן הכיר את הרגש ההומוסקסואלי מבפנים. ומה לגבי דוסטויבסקי? עכשיו, מה שמעניין הוא שהאוטוריטה לא פחותה מזו של זיגמונד פרויד כבר יצא באשרה שאכן לדוסטויבסקי היו רגשות הומוסקסואליים, או יותר נכון פרויד חשב שדוסטויבסקי היה ביסקסואל, כן, אבל בתוך זה הוא גם חש רגשות הומוסקסואליים, והוא טען את זה במאמר שהוא פרסם ב-1928, במאמר שנקרא דוסטויבסקי ורצח אב. מרבית המאמר עוסקת לא כל כך בנושא של הומוסקסואליות, אלא בנושא של מחלה של אפילפסיה אצל דוסטויבסקי והרגשות שלו כלפי אביו. אבל בין השאר הוא גם מציין את הצד ההומוסקסואלי אצל דוסטויבסקי, וההשערה של פרויד היא כזאת. הוא אומר כך, אני מצטט כאן באנגלית, אני אצביר. Such a disposition must certainly be assumed in Dostoevsky, and it shows itself in a viable form as latent homosexuality, זאת אומרת, הומוסקסואליות לטנטית או חבויה, ודרך אגב, זה אחד המקרים המעטים שבהם פרויד משתמש בביטוי הזה, הומוסקסואליות לטנטית. In the important part played by male friendships in his life, in his strangely tender attitude towards rivals in love, and in his remarkable understanding of situations which are explicable only by repressed homosexuality, as many examples from his novels show. זאת אומרת, פרויד אומר, דוסטויבסקי היה הומוסקסואל חבוי, ואנחנו יכולים לגזור את זה גם מתוך ידידויות שלא במהלך עם הגברים, במהלך היו, ויחס מאוד מאוד טוב לב כלפי מתחריו באהבה, והתיאור של סיטואציות כאלה בספרים שלו. והמאמר הזה של פרויד פתח איזושהי מסורת, לא רחבה, אבל מסורת מסוימת, בפרשנות אודות דוסטויבסקי, פרשנות פסיכואנליטית, כאשר חוקרים מנסים לפרש כל מיני סיטואציות ביצירות של דוסטויבסקי מזווית ראייה פסיכואנליטית, לא בהכרח שקשורה להומוסקסואליות, אבל הרבה פעמים כך. מי שמתח ביקורת על פרויד היה ביוגרף החשוב של דוסטויבסקי, שפרסם ביוגרפיה בת חמישה כרכים שקוראים לו ג'וזף פרנק, שהוא מבקר את תזה של פרויד מהרבה בחינות, לא רק מבחינת הומוסקסואליות, הוא גם אומר שפרויד הכיר לא במדויק את פרטים ביוגרפיים אצל דוסטויבסקי. מה שפרנק אומר על הומוסקסואליות המשוערת, אומר טוב, אין בעצם הוכחות, איזושהי נכוחות שכך זה נכון, הוא לא אומר שזה לא יכול להיות, הוא פשוט אומר, זה לא ממש, אין לנו שום עדויות לכך, ולגבי אותן סיטואציות של שיש ברומנים שלו, על קרבה יותר מדי קרובה בין שני גברים שמתחרים באהבה, אז אפשר לפרש את הסיטואציה הזאת בדרך אחרת. עכשיו, טוב, פסיכואנליזה, מטבע הדברים זו גישה
שלא מאפשרת הוכחה חד משמעית. מין אקדח מעשן, כי מטבע דברים היא מדברת שאלה הם דברים שהם לא מודעים, אלה הם דברים שנמצאים בבלתי מודע, אז בפסיכואנליזה אנחנו יכולים לשער דברים, אבל אנחנו לא יכולים להוכיח שזאת הפרשנות הנכונה. אבל בואו נעזוב כרגע את הביוגרפיה ואת האישיות של דוסטויבסקי, ונשאל שאלה אחרת, בלי קשר לסוגיה של הומוסקסואליות של דוסטויבסקי, נשאל האם המרכיבים ההומואירוטיים באמת קיימים בקורפוס של יצירותיו. וגם על כך יש מחלוקת בין פרשנים, בין חוקרים, ואני יכול להבחין בין שלוש עמדות עיקריות. עמדה בשנה היא עמדה של חוקר ספרות רוסית מאוד מאוד חשוב, שקוראים לו סיימון קרלינסקי. וסיימון קרלינסקי פעם כתב שעם כל העומק של ההבנה שלו של הטבע האנושי, דוסטויבסקי לא ידע שום דבר על גיינס, כמו שאומר. מילה גיינס, זאת אומרת, אני לא יודע איך לתרגם את זה הכי טוב לעברית, לא ידע שום דבר על הומואיות. או גאות, אבל גאות לא כל כך מתאימה. עכשיו, אני עוד מעט אראה מדוע אני חושב שזה לחלוטין משפט שאי אפשר להסכים איתו, אבל אפשר להסביר את העיוורון הזה של קרלינסקי, לדי כך שקרלינסקי היה הומוסקסואל מוצהר ופעיל למען זכויות הומוסקסואליות בארצות הברית, ושאשר בעצם חשף או חשב שחשף את ההומוסקסואליות חבויה של הסופר אחר, ניקולאי גוגול. כן, לכל פרשן יש הומוסקסואל חבוי מועדף שלו בספרות רוסית. אז הוא זה שכאילו הציג את התזה לגבי הומוסקסואליות או משיכה הומוסקסואלית אצל גוגול, אבל גם כפעיל של תנועה למען זכויות של גייז בארצות הברית, קרלינסקי די היה לו יחס שלילי מאוד לדוסטויבסקי, שאותו הוא חשב כסוג של ריאקציונר פוליטי וחברתי, ואז הוא פשוט לא היה מוכן או לא היה פתוח לרעיון הזה שאצל דוסטויבסקי דווקא יש איזשהו אלמנט חיובי או מודע לגבי הומוסקסואליות. אז אבל לפחות זאת העמדה שלו. יש חוקר אחר בשם מייקל קאץ שטען משהו כזה. הוא אמר, לא, אם אנחנו בודקים את העבודות ואת היצירות של דוסטויבסקי, אנחנו כן יכולים להתקל בלא מעט סיטואציות הומואירוטיות, אבל דוסטויבסקי בעצמו לא מודע, לא מודע לכך שמדובר בסיטואציה הומואירוטית. כן, ויש עמדה שלישית שמייצגת אותה חוקרת סיוזן פוסו, שלדעתי היא מצוינת, כי פשוט יש לה יכולת לקרוא טקסטים בדיוק רב, אני מאוד אהבתי את העבודות שלה, שאומרת, כן, יש סיטואציות הומואירוטיות אצל דוסטויבסקי, ודוסטויבסקי מאוד מודע להן. עוד מעט אני הולך לדבר על כמה סיטואציות כאלה לפי פוסו. עכשיו, אז אלה בעצם הגישות לגבי דוסטויבסקי והומוסקסואליות, ועכשיו אני קצת אגיד מה, איך אני רואה את הדברים. אז כמה דברים על העניין הביוגרפי. כמובן שאנחנו יודעים שלדוסטויבסקי היו פרשיות אהבה הטרוסקסואליות, הוא היה נשוי, פעם שנייה שהוא היה נשוי, היה נשוי באושר עם אשתו השנייה, שממש עזרה לו להשתקם ותרמה לכך שיש לנו את כל הרומנים האלה של דוסטויבסקי. אנחנו כן יודעים שהיו לו יחסים מלאי תשוקה חברית עם כמה חברים, עם כמה גברים, ואני רוצה בינתיים להזכיר שם אחד. ולאדם הזה קוראים ניקולאי אלכסנדרוביץ' ספשנב. האיש הזה היה שנה מבוגר מדוסטויבסקי, והם הכירו בשנות ה-40 על רקע של פעילות פוליטית של ספשנב. ספשנב היה ממוצא איש של אצולה, אבל הוא הפך בדעות שלו למהפכן דמוקרט סוציאליסט. וכידוע, דוסטויבסקי עצמו היה חבר בחוג של
חוג ספרותי של סוציאליסטים רוסים בשנות ה-40, ואנחנו הרי הוא נשפט ונשלח לסיביר, וקודם כל הוא נשפט לעונש מוות שהוחלף בעבודות פרח בסיביר, ובדרך כלל הדעה הרווחת היא שבעצם נו מה כבר הם עסקו בכל מיני דברים ספרותיים, אז על מה בעצם הסיפור? זה ממש עונש קשוח מאוד. דוסטויבסקי האמת לא הרגיש כך, ודוסטויבסקי הרגיש שבעצם העונש הזה היה מוצדק. ויכול להיות שאחת הסיבות לכך, ויש רמזים, ויש פרשנים שמביאים את זה, שבתוך אותו חוג תמים של אוהבי ספרות ומענים בכתבים של סוציאליסטים, היה חוג יותר מצומצם וסודי, שבראשו עמד ניקולאי ספשניף, שבעצם כן תכנן, אנחנו לא יודעים עד כמה רחוק הם תכנו ללכת, אבל תכנן פעולות מהפכניות משמעותיות יותר, והסיבה שהם לא נשבטו על כך היא שבעצם כל אותם אנשים שהיו ידידים שלו לא נשברו בחקירה, אז היו צריכים לייחס להם איזושהי עבירות תמימות יותר. ודוסטויבסקי היה ממש בהשפעה מאוד חזקה של האיש הזה, העריץ אותו ממש, יש פרשנים שאומרים שאפילו כאן את הסוג של משיכה הומואירוטית, והאיש הזה הופך להיות לאחד מהטיפוסי האב של גיבור של הרומן שדים שקוראים לו ניקולאי סטברוגין. עכשיו תשימו לב, ניקולאי ספשניף, הגיבור הזה ניקולאי סטברוגין בשדים מקבל את השם ניקולאי. וניקולאי אצל דוסטויבסקי הרבה פעמים מסמן את המשמעות הזאת של הגיבור, מישהו שיש בו משיכה שאי אפשר לעמוד בפניה. דרך אגב, נזכור בהקשר הזה שגם כל הקרסוטקין, השם שלו זה בעצם ניקולאי. אז, ומה שאנחנו קוראים על ניקולאי סטברוגין, גיבור השדים, הוא שכולם מעריצים אותם, כולם מתאהבים בו, בפירוש כל הנשים בסיפור, וגם גברים, למרות שזה לא נקרא באהבה, אבל הם מתנהגים בצורה מאוד מוזרה כלפיו, כולל נניח גיבור אחר של אותו רומן, קוראים פיוטר וילחבנסקי, שאפילו מנשק לו יד. זאת אומרת, בן אדם ששופע איזשהו סוג של אירוטיקה שאי אפשר לעמוד בפניה. אבל נעזוב כרגע את הביוגרפיה של דוסטויבסקי ונחזור ליצירות שלו. האם אנחנו יכולים למצוא שם משהו יותר מאשר וילחבנסקי מנשק את היד של סטברוגין? אכן, ואני רוצה לשלב בין שני סוגי פרשנות. אחת באה מהמסורת הפסיכואנליטית שאני כבר הזכרתי, והשנייה היא מהמסורת הרבה יותר קשורה לקרקע, כמו זאת שהחוקרת סיוזן פוסו מייצגת. בעצם יש שני קווים אצל דוסטויבסקי שאפשר לשער שהם מתייחסים לעניין של הומוסקסואל. לדעתי, אנחנו פוגשים ביצירות של דוסטויבסקי שני סוגים של דמויות הומוסקסואליות, או שני קווים של רמיזה להומוסקסואליות. דרך אגב, שלא יפריע לכם שזה אף פעם לא נאמר בפירוש, כאהבה חד מינית או משיכה מינית לגברים, כי ספרות רוסית, במיוחד בתקופה, היא מאוד פוריטנית בעניין הזה. אז הדברים כמעט אף פעם לא יאמרו בפירוש, אבל זה לא אומר שהדברים לא נאמרים במישרין, אם מבינים את ההקשר. אז אני חוזר לתיאוריה הזאת של פרויד, שמדבר על סיטואציה של יחס טוב לב, או יחס של ידידות כלפי מתחרים באהבה. במקום קנאה, אנחנו פתאום הבעל שבגדו בו, מי שמרגיש נניח תחושה של אהבה או אהדה כלפי המתחרה שלו. ביטוי הפרדיגמטי של זה, זה הנובלה שהיא מאוד מצוינת, אחת מיצירות המופת שלו, של דוסטויבסקי שנקראת הבעל הנצחי. המסגרת הסיפור
שאותו בעל, שאשתו נפטרה, בעצם לפני שהיא נפטרה, היו לה כמה מאהבים, והוא מאוד אהב אותם, הוא מאוד התיידד אותם, הם הפכו לידידי הנפש שלו, למרות שהוא לא, כביכול לא היה מודע, לא היה מודע לבגידה הזאת. סיפור אחר, קצת יותר מורכב, זה מה שקורה ברומן אידיעות. ברומן אידיעות בעצם יש לנו אפילו שני זוגות כאלה של, על בסיס של משיכה קנאה. יש שני גברים, הנסיך מישקין ורוגוז'ן, שכביכול מאוהבים באותה אישה שקוראים לה נסטסיה פיליפונה. אז מישקין הוא ביטוי שכל דבר טוב וכנה, ורוגוז'ן הוא איש של תשוקות דימוניות. אבל מה שמוזר שיש, נוצר ביניהם איזשהו קשר מאוד מוזר, שהם אפילו מחליפים צלבים, הם סוג של אהבה, ואחרי שרוגוז'ן רוצח את נסטסיה פיליפונה, יש לנו פתאום אפיזודה מאוד מוזרה, שהוא מזמין את מישקין לשכב אותו ביחד. אז הם, כאילו, זה קטע מאוד ביזרי בסיפור, והחוקרים הפסיכואנליטיים דנים הרבה במשמעויות, במשמעויות של הסיפור הזה. וחוץ מזה, אגב, מישקין רוגוז'ן, אבל יש לנו גם זוג נשים שיש להם איזשהו משהו, דיאלקטיקה כזאת של קנאה, אהבה. יש נסטסיה פיליפונה ויש בחורה בשם אגליה ששתיהן מתחרות על ליבו של הנסיך מישקין, ונסטסיה פיליפונה כותבת מכתבים של קנאה לאותה אגליה, ובהם אומרת אני מאוד אוהבת אותך, אני צריכה להודות אני אוהבת אותך. כן, אז אולי היו חוסכים לנו את כל הטרגדיה שקורית ברומן הזה אם היו לנו יוצאים שני זוגות הומוסקסואליים מאושרים, מישקין ורוגוז'ן מצד אחד ונסטסיה פיליפונה ועגלה מצד שני. עכשיו, אני כרגע לא טוען שיש לנו כאן איזושהי הוכחה או שהפרשנות ההומוסקסואלית היא הנכונה היחידה, בהחלט יש פרשנויות חלופיות של לגיטימיות, לגיטימיות באותה מידה. למשל, יש חוקר ספרות ופילוסוף צרפתי בשם רנה ג'ירר, שהמציא את המושג תשוקה מימטית. כאשר הוא התכוון כאן שברגע שיש לנו תשוקה למושא, תשוקה לאיזשהו מושא, זאת אומרת, אהבה, נניח, גבר שאוהב איזושהי אישה, יש מתווך שאת התשוקה שלו הוא מעביר גם על המתווך. והמתווך הוא מי? זה המתחרה. כאילו מישקין, נניח שהוא אוהב את נסטסיה פיליפונה, גם מתחיל לפתח איזושהי משיכה מסוימת, בלי קשר למשיכה מינית, כלפי הגבר האחר שהוא רוגוז'ן. ולהפך. עכשיו, אז כן, יש פרשנויות כאלה ואחרות, כולן לגיטימיות, אם כן אני צריך להגיד באותה הזדמנות שאיכשהו מוזר, שכאשר דוסטויבסקי מתאר את הידידות בין מתחרים באהבה, יש שם הרבה מרכיבים של נגיעה פיזית. למשל, הבעל הנצחי, בבעל הנצחי, מנשק את המתחרה שלו. ודווקא מאשתו אין לו ילדים, אנחנו אפילו לא בטוח שהם קיימו יחסי מין בכלל. שוב, רוגוז'ן ומישקין שהם שוכבים ביחד. לעומת איזשהו ריחוק, וכמעט היעדר של מקרים של איזושהי מגע אירוטי בין גבר ואישה שכביכול הוא מאוהב בה. אבל נעזוב את זה. אז כרגע נניח, רק נניח כהשערה שהתיאור שלי, שהפרשנות הזאת של הומוסקסואליות מודחקת הוא נכון. אז מה מאפיין אותו? מה מאפיין את הדמות הזאת של ההומוסקסואל מודחק ביצירות של דוסטויבסקי? בדרך כלל מה שאנחנו נראה זה סובלימציה של המשיכה לאיזושהי דמות נשית מופשטת, אידיאלית. זה מעשה סטנדרטי, דרך אגב, בכל סוג של הדחקה של הומוסקסואליות, אז בן אדם
שהוא חד מיני, הוא לא יכול להרגיש משיכה גופנית, אירוטית לאישה, ולכן, אבל מכיוון שמה שאנחנו אומרים היום, חברה הטרונורמטיבית, אומרת, אתה צריך להימשך לאישה, אז הוא ממציא לעצמו אידיאל מופשט של אישה, והאמת היא שברומן אידיאות, זה מה שאומרים על, על הנסיך מושקין. ומי שאומרת לו את זה בפירוש, זה, זה, זה בחורה בשם אגליה, שמצטטת לו את שיר כמובן של פושקין. תמיד שם מצטטים את פושקין, אז השיר הזה נקרא אביר אביון. זה בתרגום שקיים בטקסט של רומן, לא, תרגום לא משהו משהו, אבל זה מה שיש. חי אביר אביון בארץ, איש צנוע ושתקן, חזותו חברה קודרת, לב אמיץ לו נאמן. חזיון יפה נגלה לו פעם, לא תשיגו בנת אדם, אך רשמו נחרט לנצח, ליבו לנצח בו נפעם. ומיני אז נפשו בוערת, ולנשים מפנה עורפו, גם לדבר אמן אף הגה שוב לא אהבה עד יום מותו. במקום צעיף מחרוזת קודש לצברו קרח האיש, מעל פניו מגן של אשת שוב לא הסיר מפני שום איש. באהבה שכולה טוהר, מסור למתק חלומו, הוא אמדה, אותות של זוהר, כתב על דגל בדמו. וכשבקרב על פלסטינה, בסימון על הסלעים, הסתערו הפלדינים בשמות גבירותיהם קוראים, אז לומן קוילי סנקטה רוזה קראו פרה ועלים, וקריאתו כהולם רעם הכריע את המוסלמים. אז שב אל תירתו נידחת והסתגר עדי עובד, והך שותק אגום בלו נחת, כמטורף גבה ומת. אז כאילו זה אביר שמתאהב במריה אמו של ישו, זה אידיאל הנשי שלו, ולכן הוא כבר לא מסתכל על הנשים הארציות. אז זה קו אחד. אצל דוסטויבסקי יש גם, אבל קו אחר לגמרי. וזה קו של מה שאני קורא הומוסקסואל פעיל. ואם בלי הקו השני, היינו יכולים לומר, כן, הפרשנות שלך תקיפה, אבל תקיפה כמו כל שאר הפרשנויות, עצם זה שיש הקו האחר שאני עכשיו אדבר עליו, הוא גם מחזק את הפרשנות ההומוסקסואלית לגבי הקו הראשון. אז בקו השני, דוסטויבסקי לא נכנס לרזי הנפש של האדם, אלא פשוט עושה תיאור אנתרופולוגי של דמויות שהוא הכיר או חווה מתישהו בחיים שלו, ביניהם היו דמויות הומוסקסואליות. וכאן הומוסקסואליות מתוארת כסוג של סטייה חברתית. ואני אשתמש כאן במאמר מאוד מעניין של סיוזן פוסו, שאני לוקח מכאן שתי דוגמאות. זה העמוד הראשון של המאמר שלה. אז המקרה הראשון הוא מקרה של לקוח מתוך הנובלה שנקראת רשימות מהבית המת. אני מעדיף את התרגום מהבית המת ולא בדרך כלל איכשהו מתורגם. אז רשימות מהבית המת זה סוג של נובלה ביוגרפית למחצה על השנים של דוסטויבסקי בעבודות פרך בסיביר. כן, במחנה הסירים בסיביר, ושם הוא בין השאר דן בצרכים המיניים של הסירים, שמדי פעם עבור הרבה כסף, פעם בחצי שנה איזשהו הסיר מצליח לצאת, מאשים לו לצאת מאותו מחנה, ואז בעירה הוא פוגש נשים, וזה קורה לעתים קרובות, וזה לא מסוכן, כי זה בלתי חוקי, ואז הוא אומר, יש דרכים אחרות והרבה יותר בטוחות. וכאילו בלי קשר, אבל ברור שעם קשר, הוא מספר על דמות באותו מחנה מאסר שקוראים לו סירוטקין. וכך האיש הזה מתואר. עוד למין הימים הראשונים בהוויית הסוהר שלי, עורר בסקרנות מיוחדת אסיר צעיר אחד, נער יפה תואר עד מאוד. שמו היה סירוטקין. הייתה זו בריאה מופלאה למדי מכמה בחינות. בראש ובראשונה הפליאוני פניו הנהדרים. כבן 23 היה ולא יותר. הוא נמצא במחקה מיוחדת, כלומר של אסירי עולם, נחשב בפועל לאחד הפושעים הצבאיים החשובים ביותר. חרישי ונמוך רוח היה. מדבר מעט, לעתים רחוקות צחק. עיניו היו כחולות, קווי פניו ישרים, הפרצופון נקי,
ענוג, השיער חום בהיר. אפילו ראשו המגולח למחצה לא כיער אותו ביותר. כל כך נער יפה תואר היה. כל אומנות לא הייתה בידו, אבל כסף היה משיג. אמנם לא הרבה, אך לעתים קרובות. נקרא בו עצלנות ולבושו כלכלוכי. רק יש אשר מישהו היה מלבישו יפה, פעמים גם כותונת אדומה, וסירוטקין נראה שמח ללבוש החדש. כמו שפוסו מפרשת, ולדעתי זה לחלוטין, אין כאן פרשנות אחרת, מדובר בבן אדם צעיר שעוסק בליווי גברים באותו מחנה אסירים. דרך אגב, בהמשך גם אנחנו קוראים על זה שכשיש שם תיאטרון של אסירים, מלבישים אותו בבגדי אישה, ואז הוא משחק תפקיד של נשים, ובתפיסה הסטנדרטית של הומוסקסואליות של אותה תקופה, אז אלמנטים ההומוסקסואליים וטרנסגנדרים כאלה בדרך כלל הולכים ביחד. עכשיו, אז זה דמות אחת. דמות אחרת שאני רוצה לציין אותה, דרך כלל לפני שאני ממשיך, נדב רק תגיד אם כמה אתה נותן לי, שאני, כמה זמן אתה מרשה לי עוד לדבר. בוא, כאילו, יש לנו עוד כזה. רבע שעה יש לי? ואז נשאיר גם זמן לשאלות שיהיה בסוף. בסדר, אז אני אנסה לעשות את זה בצורה תמציתית. אז יש לנו סיפור אחר, וזה רומן אחד לפני האחרון שנקרא המתבגר. אז ברומן הזה הגיבור הראשי, קוראים לו ארקדי, וגם מיניות, לגבי מיניות שלו יש לא מעט שאלות, אבל אני כרגע לא עוסק בו, אלא יש דמות אפיזודית שקוראים לו טרישנוב. וטרישנוב בתיאור איך שהוא מתואר, מתואר בדיוק איך שמתואר אותו סירוטקין. מתואר כאיש צעיר בעל מראה נערי, מאוד, מאוד נקי, ומה שמעניין שהוא מנודה. עכשיו, על ידי מי הוא מנודה? הוא שייך לחבורת פושעים בסיפור הזה, אז הוא אחד מהפושעים הקטנים, הוא מנודה על ידי על ידי מדמוזל אלפונסין, שהיא בת זוגתו של ראש הכנופיה, זאת אומרת, לא יודע ממה, אבל איך היא מתייחסת אליו? היא אומרת לו, אומרת לו, אל פטיבילה, זאת אומרת, הנבל צעיר, צעקה לצעיר שבהם, אל תתקרב אליי, אל תלכלך אותי, וכו'. ואז המחבר אומר, הצעיר יותר, אף על פי שדחתה אותו בזלזול ובסלידה, כאילו באמת פחדה להתלכלך ממנו, דבר שלא יכולתי להבין אותו בשום אופן, מפני שהיה כל כך חינני והתברר שהוא לבוש כל כך טוב אחרי שהסיר את מיל הפרווה שלו. כן, זאת אומרת, הגיבור שמספר את הסיפור הזה לא מבין איך, מה הבעיה הבחור הזה, מדוע הוא כזה מנודה, מדוע מרגישים סלידה כמעט פיזית ממנו, וסיוזן פוסו מפרשת, ושוב, אני חושב שזה חד משמעי, שכאן מדובר בסיפור ההומוסקסואלי. דרך אגב, אנחנו אחר כך פוגשים את אותו צעיר, טרישת, עוד כמה פעמים, והוא מברר כבן אדם סימפטי לחלוטין, למרות שהוא מנדה מהחברה, הוא בא מהבית טוב, עשיר, קיבל חינוך מצוין, מנגן פסנתר, חולם לכתוב אופרה, פאוסט, ומספר מה היה שם, וחשוב, באפיזודה קריטית ברומן, הוא משחק תפקיד שמציל, הוא עושה משהו שמציל את המצב, אחרת הכל היה נגמר בטרגדיה. זאת אומרת, יש לו תפקיד מאוד חיובי בכל הסיפור. דרך אגב, בהקשר הזה, והרומן נכתב בשנות ה-70, דוסטייבסקי היה מודע כנראה לסיפור של, הוא תמיד קרא בעיתונים וגם קרא דיווחים על עולם הפשע, ואז פעלה בסנקט פטרבורג כנופיית גברים צעירים, שקיימו יחסי מין עם גברים עמידים ואז סחטו אותם, כן? אז כנראה שזה רמיזה לכנופיה הזאת. אז אנחנו, יש לנו כאן שתי דמויות כאלה, סירוטקין, טרישנוב, מה מאפיין אותם? שלושה דברים. קודם כל, תמיד הדגש של מראה יפה וצעיר. דבר שלי, נידוי חברתי,
כן, סירוטקין הוא במעמד חברתי מאוד מאוד בעתיד בבית כלא, וטרשטוב הזה אתם רואים איך מתייחסים אליו בתור כנופייתו, ודבר שלישי, אהדה מצד המחבר, כן, המחבר דווקא אוהד את הדמויות האלה. עכשיו, ועכשיו מה שאני הולך לטעון, וזה בעצם הדבר החשוב, ששני הקווים האלה מצטלבים בשיחה הזאת מתוך האחים קרמזוב. בעצם, כאן אלושה הוא מציג של הקו הראשון, וקולה הוא מציג של הקו השני. ודרך אגב, קרסוטקין מאוד מצטלצל עם סירוטקין, תשימו לב. שוב, אצל דוסטויבסקי אף פעם אין שום מקריות בשמות. כאשר הוא מתאר את קרסוטקין, הוא משתמש במילה בעל מראה חמוד, מילה וידנק ברוסית, זה בדיוק אותה מילה שהוא משתמש בהקשר של טרשטוב. אם כי דרך אגב, זה איכשהו גם, הוא באותן שורות הוא משתמש בהם כדי לתאר את אלושה. אז גם אלושה מקבל ניחוח של זה. אז מצד אחד יש כאן פגישה של שני הקווים האלה. ומצד שני, יש כאן טרנספורמציה מוחלטת של שני הקווים האלה. כי שני הגיבורים האלה מאוד שונים מאלה שקדמו להם. וקודם כל, הדבר הכי בולט זה בתיאור של קולה. אז הוא נשאר ייצור יותר חושני, והוא נשאר כזה משהו שהוא הרבה יותר פעיל, כאילו נפשית, מבחינת הרגש הומוסקסואלי שלו. אבל הוא כבר לא איש בשולי החברה, הוא לא איש מנודה. הוא, אם אפשר לומר, יש כאן נורמליזציה של ההומוסקסואליות שלו. עכשיו, הוא נער נורמטיבי לחלוטין, בא ממשפחה אהובה, משפחה שאוהבת אותו, הוא מאוד פופולרי. לא, הוא לא זה שמעליבים אותו, משפילים אותו, הוא זה שמעליב מדי פעם ומשפיל. הוא במובן מסוים מנהיג של החברה, ובאיזשהו פעם גם לא ממש מתבייש מהרגש ההומוסקסואלי שלו. אז זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות בו טינג'ר גיי סטנדרטי גם בימינו, לא בהכרח אז. אז פתאום הדמות הזאת, הקו הזה עובר נורמליזציה. במובן מסוים, אותו סיפור, אותה נורמליזציה מתרחשת בדמות של אליושה. עכשיו, הוא לא בורח מהעניין של הומוסקסואליות, הוא למעשה מודה בכך שיש לו גם הצד ההומוסקסואלי הזה, הוא פחות מעוניין, פחות עניינים של מיניות מעניינים אותו באופן כללי, כי הוא סוג כזה של בחור אסתטי, מתעניין בדברים רוחניים ודתיים, אבל לא בורח מזה. מישקין בסופו של דבר משתגע שוב, כן? והוא ממציא לעצמו כל מיני אידיאלים של נשים שהוא צריך להציל אותן, כדי להמציא לעצמו את התשוקת האהבה, כאילו, הלאו שככה לוקח את זה ברוגע. אז פתאום יש לנו שני קווים, שני קווים של דמויות הומוסקסואליות, שפעם ביטו איזושהי תחושה של סטייה, איזושהי תחושה חזקה של פרוורסיה, ופתאום יש לנו דיאלוג, שם, להטאבי נורמלי. ואני חושב שאחת הסיבות שדווקא בספרות שמים פחות דגש, פחות שמים לב על הקטע הזה, למרות שלדעתי הוא מאוד מובהק, דווקא משום שפשוט לא מצפים לזה מדוסטויבסקי. כשחושבים מדוסטויבסקי, חושבים על משהו מאוד פרוורטי, מאוד אפל, מאוד קרוע. וכאן זה מאוד רגוע, מאוד נורמלי. ולכן איכשהו מדלגים על האפיזודה הזאת. אז אני פשוט, יש לי עוד חלק מאוד מאוד משמעותי, שאני לא אספיק בהרצאה הזאת לומר, אולי בהמשך אני גם אעשה איזשהו פולו-אפ לזה, אבל אני רוצה רק להגיד איך אני מבין מה שקורה כאן. בלי בעצם לפרט. אולי בתשובות אני קצת אוכל לפרט את זה, למרות שזה חשוב. קודם כל, מבחינה ביוגרפית, אני יכול, אפשר להניח שיש מקרה שמישהו חי בסוג של הדחקה של הומוסקסואליות, אנחנו רואים לא מעט
פעמים יש בן אדם שהוא כבר מאוד מבוגר, והוא חי במשפחה שלו באושר, הוא כאן כמעט בן 60, והוא מוצא, הוא בא, הוא פתאום משלים עם הצד הזה באישויותו. זה אני חושב שמה שקורה לדוסטויבסקי, הוא פתאום מפסיק לברוח מההיבטים ההומוסקסואליים האלה, ולכן הוא מסוגל לתאר את זה ברוגע כזה. אבל מה שיותר מעניין זה העניין ההגותי. השאלה מדוע פתאום כל הקרסותקין קיים בתוך הפרק הזה של נערים. כפי שאני אמרת, הפרק הזה הוא לא סתם. הפרק הזה הוא מתאר איזושהי ניצוץ לאוטופיה חברתית עתידית. וזה בעצם מטרה של הלושה, ליצור מתוך הילדים האלה סוג של מסדר של אנשים טובים יותר. כן? שיחיו על פי עקרונות אהבה נוצרית או מה שזה לא יהיה. ועכשיו, למה מופיע שם קרסותקין פתאום באמצע? אני חושב שצריך כאן לשים לב על המשמעות של שם משפחה שלו. זה יופי. ובעצם מה שדוסטויבסקי רוצה לומר לדעתי, הוא שכאשר הטבע צריך להעלות את הטבע לרמה של אהבה או קדושה או אור או טוב או מה שלא יהיה, זה לא יכול ללכת במישרין. הדרך לצאת, להוציא את החומר לקראת קדושה זה דרך חוויית היפה. וזאת כמובן לא תיאוריה פילוסופית של דוסטויבסקי, זה תיאוריה פילוסופית של פרידריך שילר, שדוסטויבסקי העריץ מאוד פרידריך שילר, ופרידריך שילר משחק תפקיד חשוב מאוד באחים קרמזוב. יש מחקר שלם שמסביר עד כמה שכל העלילה של האחים קרמזוב מבוססת עלילות המחזות של פרידריך שילר. ודוסטויבסקי בכלל, הוא היה אדם לא יפה, והוא גם כותב לא יפה, השפה שלו לא יפה, הצורות שלו, כאילו הוא... כשלא קוראים את זה ברוסית, לא מרגישים את זה, כי הם מתרגמים בדרך כלל ככה קצת מרקחים את הבעיות בשפה של דוסטויבסקי. אבל הייתה לו אובססיה ליופי, כן? הייתה לו אובססיה לשירים של פושקין. פושקין הוא מבחינתו היה, גם לפרוזה של פושקין. פושקין היה, הוא אולי הסופר היפה ביותר בספרות הרוסית, כאילו יפה מבחינת הספרות והשירים שלו, והשפה שלו במאה ה-19. אז מבחינת דוסטויבסקי, גאולה לא תוכל, אומנם היפה משרת את עניין הגאולה הרוחנית, האנשים שנפלו, האדם הרגיל לא יכול לגשת מיד לגאולה בלי התיווך של היפה. שוב, זו תיאוריה של שילר, אני כרגע לא אכנס לזה, אני פשוט מסביר מה זה אומר, מה התפקיד של כל, כל הקרסות, כן, סימבולית. בסיפור הזה. עכשיו, אבל איך זה קשור לאירוטיקה פתאום? זה קשור בגלל שיש עוד הוגה דעות אחד שדוסטויבסקי מאוד מאוד מושפע ממנו, והוא בעצם מתיידד איתו, אז הוא בן אדם צעיר, זה פילוסוף דתי, תיאולוג בשם ולדימיר סרגייביץ' סולוביוב, שהוא השפיע מאוד על ההגות הדתית הרוסית, וגם על שירה הסימבוליסטית הרוסית, ובדרך הזאת גם על שירה העברית, אגב. אז, וסולוביוב, יש לו פילוסופיה של היופי. שוב, כי יופי שמשרתת את המטרה של החומר, להביא אותו לאור ולרוח, ושם, מכיוון שהוא מכניס לשם אלמנטים דרוויניסטיים, הוא גם מפרש את המשיכה האירוטית, כקשורה לעניין, לעניין של היופי. אז במובן הזה, ומכיוון שדוסטויבסקי היה בהחלט בן אדם בעל חושים אירוטיים מאוד חזקים, אז במובן הזה הוא לא כמו קאנט או שילר, הוא כן היה מכניס ממש בפרצוף את הצד האירוטי בזה, אבל מה שמעניין שזה הופך להיות לצד הומואירוטי ולא בהכרח ולא הטרו-אירוטי. אז הגיבור של דוסטויבסקי אומר את עולם הגל היופי, וסולוביוב שם את זה כאפיגרף למאמר שלו על היפה. הוא אומר, היופי יגל את העולם, וזה משפט שמאוד מפורסם, מדוסטויבסקי. כאן, דרך
סיפור של כל הכנסות, כן, אנחנו למדים שההומוסקסואליות היא זאת שתגל את העולם. תודה רבה. תודה רבה, אפרים. אם מישהו מעוניין לשאול שאלות גם פה בזום וגם בפייסבוק, עכשיו זה הזמן לכתוב אותם. אני רק רגע אסתכל. אפשר לשאול בקול או לכתוב? אפשר לשאול בקול. אוקיי. אז רגע, שלום. שלומי. שלום. משתמש בזום של יוליה, היא לידי פה, היא גם שומעת ומאוד מתעניינת. אתה שואל לגבי למה ש... כן, לגבי ברוסיה היום. אז זהו, המצב שתיארת לגבי דוסטויבסקי, הרבה פעמים יוליה ואני מדברים על זה, על רוסיה היום, שאנחנו רואים המון פעמים, במיוחד בשירה, בפופ הרוסי, המון גברים שמאוד מביעים את הרגש, הרבה יותר מאשר בפופ המערבי. מאוד צבעוניים. כן, מאוד צבעוניות, מתלבשים כנשים הרבה פעמים, מאוד צבעוניים ומביעים רגשות. וגם יש להם נשים, אבל למרות זאת הם מצהירים. אבל הם כאילו לא, אבל הפואנטה היא כאילו, לא מדברים על הומו, לא מדברים כאילו על, הם לא מדברים על זה בכלל, לא רק הזמרים, כלומר גם את תוכנית האירוח לא מדברים על זה בכלל. הם מפחדים כמו מאש, מהנושא של הומוסקואליות, וטרנסג'נדרים. הם מפחדים מזה ממש. טוב, זה קצת זולג מעבר, אבל אני אגיד באופן כללי כך. היום אנחנו יודעים שהיום המצב של אין חופש ביטוי של ממש במדיה הרוסי, במיוחד בכל הקשור לעניין של הומוסקסואליות. דרך כלל היה הרבה יותר חופש בשנות ה-90 ובתחילת שנות ה-2000, ואנחנו יודעים שאפילו יובל נוח הררי נכנע לרוח הזאת. אז, אבל למעשה, כשאנחנו מגיעים לשנות ה-90 ושנות ה-2000, יש דיבור מאוד ישיר וססגוני על העניין של הומוסקסואליות בתרבות הפופולרית הרוסית, זה פשוט אחר כך מדוקן, אבל זה יחסית משהו יחסית חדיש. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על המאה ה-19, הכל, הרוב הדברים בפרהסיה, במיוחד בספרות, הם באים כמובן ברמזים. אבל לגבי ההתחלה של השאלה שלך, אני חושב שיש כאן סיפור אחר. דווקא בתרבויות יותר תמימות במובן הזה, אז יש יותר לגיטימיות לרגש בין הגברים, משום שזה לא נתפס כמשהו ששייך להומוסקסואליות. ודרך אגב, זה אחת הטענות של אלה שאומרים, אוקיי, מה שאנחנו רואים כאן, ביטויי רעות אצל דוסטויבסקי בין גברים, זה לא בהכרח יש לזה משמעות הומוסקסואלית. תיאורטית, באופן כללי, הטיעון הזה יכול להיות נכון, ספציפית לגבי דוסטויבסקי, אני חושב שזה לא נכון כפי שאני ניסיתי להראות, אבל בתרבויות יותר מסורתיות, דווקא בגלל חוסר לגיטימיות של הומוסקסואלית, דווקא יש יותר לגיטימציה לסוג של חברות בין גברים, כי זה לא נתפס כמשהו הומוסקסואל, לפחות תצפה בג'ינגלים יותר ראשונים של בחירות של מבדל, ואתה תבין על מה אני מדבר. תודה רבה. טוב, אז אפרים, אני רוצה להגיד תודה רבה, הייתה הרצאה באמת מרתקת, ולא הספקנו באמת להגיע להכל, ואני ואתה נדבר ונראה איך אנחנו יכולים להשלים את זה באמת. כמו שאמרתי בהתחלה, אם מישהו מעוניין, יש את סדרת ההרצאות של אפרים ביוטיוב על הספר שדים של דוסטויבסקי, שהיא גם מצוינת, ויש את הקישור אליה בתגובות פה. ומעבר לזה, אם נהניתם היום, אני מקווה שתצטרפו אלינו גם חודש הבא, ב-20.12, יש לנו את המפגש הבא של מועדון הספר, ותצטרף אלינו נועה כץ, שהיא קומיקסאית ובוגרת בצלאל. ותודה רבה לכל מי שהצטרף אלינו היום. תודה רבה לך נדב, ואולי בהזדמנות אחרת עוד. כן. תודה.